בשווי אלפי שקלים, ויסכימו בתמורה שיצלמו אותם למדורי הרכילות, לא רכילות, מדורי חברה, צריך לכבד כל מקצוע, בעצם לא חייבים. נועם עמית על חולצה תמורת תמונה, הדס. הגענו להשקה של מותג שעונים חדש. היחצן הבטיח שעון לכל סלבריטאי. לא יודע, צריך שיהיה סלבריטי, אבל צריך שיהיה גם משהו מעבר. צריך שיהיה תוכן לאירוע. פה עשינו מצג אומנותי. אסף מחפש את הסלבריטיז. וזה מה שהוא מצא. דורית כל פעם שהיא מגיעה, היא מושכת את כל תשומת הלב, אוהבים אותם. בסוף מצאנו גם את בטי רוקווי. זה לא שעון של 5 שקלים, זה שעון של 3,000 שקל. כמה, אני חצי שעה פה? 3,000 שקל, אז מה? אני עבדתי על השם שלי 25 שנה, ואם אפשר לקצור פירות, אני לא מתנגדת. כמו שאני תמיד אומר,